Sharon Kalerin, Hemi Gorede, Fanat משחקים במורטל אונליין, עם הטריינר שלנו, שלומד החיות. ומה רציתי להגיד לכם היום? וואלה, לדבר על הספרים שאתם צריכים. כי אני יותר רוצה לצלם את המשחק הזה על האנשים החדשים שנכנסים, על הישראלים, שיבינו מה צריכים ללמוד פה. אז תחלו, אם אתם טיימר, תלמדו רק מה שקשור לחיות. והנה, בוא אינדורקשן, זה משהו שאתה יושן ומלא לך את החיים. זה בכלל, אתם לא צריכים, מתי אתם הרמתם מלא דברים ברמה 100 ואין לכם נקודות, תורידו אותו. מה עוד? קריאטורי קונטרול, תקנו אותו כרגיל. הספר הראשון, הנה, מהספרייה מפה, שנמצאת לידינו. תרשמו פשוט ככה איך רשום פה קריאטורי קונטרול. אחרי קריאטורי קונטרול יהיה לכם 55 פט פוינטס. אז תכנו אחרי זה Advanced Creature Control. Advanced Creature Control נמצאת מאיפה אתם קונים את הדברים של המאג שם למעלה. מי שיודע איפה הטינדרים אחרי טינדרים B הולך לטינדרים C. איפה הטינדרים C? שם זה נמצא. ואחרי שלמדתם גם את הספר הזה, אתם רואים שאדוונס קריאטורי, אי אפשר ללמוד אותו עד רמה 100. אני למדתי אותו, לא זוכר איזה רמה היה לו, וזהו, הספר פשוט נגמר, ואין ספר השני, כאילו אדוונס קריאטורי קונטרול 2. אז מתי סיימתי ללמוד הספר הזה, הלכתי על ההרדינג. הרדינג, וואלה, אין לי מושג מה הוא עושה, פה יהיו עד לתומנים, קומנדה נמאס. זה מה שכאילו לקחת, אתה יכול לקחת יותר חיות ולהגיד להם מה לעשות. אבל מה זה קשור? אני לא מבין למה לא נתנו לי 100 נקודות. הספר זה מה שלמדתי עד רמה 50, הרדינג, אז הוא הביא לי רק נקוד אחת, היה לי 92 נקודות ועכשיו הוא 93, וזהו, סיימתי אותו כאילו ללמוד. ועכשיו אני לא יודע איך להרים אותו לרמה אחרונה. לא, זהו, אני סיימתי איתו, כנראה שזה רק באקשן. כאילו אתה צריך להתאמן עם החיות. אתה הולך ללמוד את החיות וזה הוא עולה. אני לא יודע בכלל אם צריכים את זה, אבל בכל מקרה תרים אותו לרמה 50. אני מרקר, אני מרקר, הוא אומר שאתם יכולים לשלוח את החיה שלך לאימון ושהוא יתאמן שם. בוא נגיד, למדתם איזה חיה קטנה, עכשיו אני אראה לכם כל הדברים האלה. בוא נגיד, לקחתם איזה סוס, משהו שהוא רמה 15 או 20 ואתה לא יכול לעלות עליו, מינימום הוא חייב להיות רמה 25. מ-25 אתה כבר יכול לנסוע איתו. אבל בוא נגיד מצאתם משהו, איזה חיה, משהו טובה, ג'ונגל הורס, בוא נגיד משהו, או שאתם עם הטיימינג חלשים ולמדתם איזה חיה קטנה, רמה קטנה, אז אתם באים עליו, עושים ככה. בטח החיה צריכה להיות לידך, אל תשלח אותו עליו. היא צריכה להיות לידך, ואחר כך יהיה פה send to, I want to, כאילו אני רוצה לשלוח אותו לאימון. זה יעלה לכם שתי גולדים, הנה אני שלח שתי חיות, יגואר הזאתי וסנד מורנה. נשאר להם, אומרים לכם עוד כמה זמן. מתי אתם שולחים, זה לוקח 4 שעות לאימון. והוא מלא ישר לרמה 40 ומשהו, את החיה. בוא נראה אם קיבלתי משהו, כלום, בסדר. אז יפה, בואו עכשיו נראה מה יש לנו פה עוד דומיסטיישן. אריאלי אמרתי לכם שבינתיים, וואלה אני בכלל לא צריך את הדבר הזה, מה מפריע לי 4 שעות? גם ככה אני הולך לעבודה, לפני שאני יוצא לעבודה אני שולח אותם לאימון, מתי אני חוזר מעבודה הם כבר כאילו סיימו, אחר כך אני שולח אותם שוב, משחק איזה 4 שעות הם סיימו, שולח אותם שוב, הולך לישון, ככה תמיד, עד מתי, עד איזה רמה בא לכם להרים אותם. מה זה עושים פה?
הספר הזה, בוא נגיד, החיה שלך נמצאת עכשיו בחוץ, כן, מחוץ לעיר, לא אומר מאיזה 70 קילומטרים, היא בחוץ, כן, אז אתה יכול להגיד לה לבוא לפה. הנה, בוא נגיד עכשיו, אם היה לי איזה חיה לידי, והייתי משאיר אותה, בוא נגיד, שם, איפה המדרגות, כן, שם למעלה, אז הריינג' שלי לא הייתי מגיע אליה. לא הייתי יכול להשתולט עליה, הייתי צריך להתקרב לידיה ולהגיד מה לעשות. אז הספר הזה, מה שהיה לנו פה, הספר הזה, הוא עושה את הרנג' הזה. גם זה אתם לא צריכים, הנה שתיים האלה אתם לא צריכים. הטיימינג, מה קשור לטיימינג? גמור רממיה. מה קשור לטיימינג? טיימינג אתם חייבים שהוא יהיה רמה 100, כי ככה הטיימינג הוא הולך יותר מהר. שתדעו, הטיימינג הוא לא קשור לחיה, כאילו שאתה יכול ללמוד את החיה הזאת, הוא לא קשור, פשוט אתם לומדים את החיה יותר מהר. הנה, בוא נגיד עכשיו אני לומד סנט מורווה, רמה 20, בוא נגיד, ב-20 שניות. אבל אצלכם, בוא נגיד עם רמה 50 לטיימינג, לוקח לכם איזה דקה כמעט, כן, דקה ומשהו נראה לי. מה עוד עם טיימינג יש לנו? אנימל סטייבל, זה אני לא רוצה, זה כאילו שאתה תוכל לעשות הבית, שיהיה את הבית של החיים של הסוסים, וזה עולה איזה 250 גולד, וגם מישהו יכול לבוא לשם, להרוג לך, כאילו לשבור לך את הבית, זה סתם, וגם אתה צריך ללמוד את החאוס קונסטרוקציון, כמו שיפוצים, אתה צריך ללמוד את הספר הזה, וגם זה מוריד לך נקודות, מבינים? זה הבעיה. אז זהו, עם טיימינג סיימנו. ומה היה לנו פה עוד? מג'יק. מג'יק סקול. תלמדו אחר כך, תלכו לקומוניקל. הנה פה. ואחר כך תלמדו דומינטה. דומינטה, מה הוא קשור? בוא נעיד לחיות שרק עם מג'יק אתם יכולים ללמוד אותם. אתם לא יכולים רק עם, בוא נעיד עם טיימינג. זה לא עוזר. הנה זה דומינטה, אתם רואים? וזה טיימינג. בוא נגיד יש, שכחתי, אריסר, לא זוכר איך קוראים להם, איזה בן אדם גדול, כזה עם דומה לאיזה חיה, ויש לו הגנה טובה והוא גם חזק ממש. הנה, ללמוד אותו אתם חייבים דומינטים, רמה מי שיהיה. מה הרמה הזאת, שכחתי? 56. כמה זמן נשאר לי עוד 16 שעות, כנראה אני אגיע לרמה 80 ומשהו. וספר השלישי, עכשיו אני לומד את הספר השני. בספר השלישי אין לי מושג מאיפה קונים אותו. הייתי שם למעלה, בקינדר אמצעי, לא מצאתי אותו, הוא לא שם. אז לא יודע, בשחור אני אחפש אותו. מה זה אומר בשחור? אני אכנס עם הגנב, ואני אחפש מכולם. נראה, מי מחזיק פה דומינטי. בבוק, בבוק, הספר הרמה 3. ווואלה, זהו, זה כאילו אתם חייבים לטיימר. ומה שלא קשור אליו זה לבד עולה, אתלטיקה, ריצה, כל האלה אתם לא חייבים לרמה 100. אתלטיקה, בוא נגיד, אצלי אתלטיקה נראה לי רמה 100 כבר, אבל אני אוריד אותה לרמה 50, ג'ואמפינג, אני מוריד אותו בכלל, סורביבל, כאילו לשחות, אני גם לא צריך אותו, מה אני דפוק כזה עם טיימר להיכנס בתוך הים, בתוך המים. כן, אני יודע שאולי יש איזה חיה שם שנמצאת אחרי מים ואתה חייב להיכנס, אבל מה, זה לא חיה אחרונה. אם זה ג'ונגל הורס או משהו, חיה שעולה הרבה כסף, כן, וואלה שווה. תרימו את זה לשחות. לרמה 10, 11, ככה. איזה תגמרו עם הלימודים שלו. וזהו. הנה, אצלי גם עוד מעט נגמר זה. עוד משהו חשוב. אתם חייבים בטיימר שיהיה לכם אינטלקט. הנה, זה שיהיה ממש גדול. אני יכול להגיע ל-109. האינטלקט מה הוא עושה? אתה לומד את החיות חכמות. בוא נגיד ג'ונגל. הנה זה ג'ונגל או בולחורס, לא יודע מה זה. אבל אם ג'ונגל או בולחורס